זהו המודל כולו. המודל נבנה בתוך ארונית שאורכה כ1.5 מטר וצבעה שחור. מעל הארונית תעודות זהות של כל הכוכבים שבחרנו. השמש. מכיוון שהשמש בסדרי הגודל האלה אמורה להיות מיוצגת על ידי כדור בקוטר 4 מטרים, כתמנו באופן יחסי. זהו כוכב צדק. כוכב הלכת הגדול ביותר במערכת השמש, קוטרו בדגם 40 סנטימטרים. הדגשנו בצדק את קווי התנועה של האטמוספירה עם הסופות העצומות המתרחשות בה בגלל הסיבוב המהיר שלו סביב צירו. הדגשנו במיוחד את העין של צדק. נעבור לענק הגזים השני, שבתאי. אורכו בדגם 32 סנטימטרים והטבעות היפות שלו עשויות גושי קרח, סלעים ואבק. הדגשנו את מרווח קסיני בין הטבעות. ליד שבתאי נמצא ירחו הענק טיטן, קוטרו בדגם פחות מסנטימטר אחד. הירח נחקר לאחרונה על ידי הקשושית קסיני, שאף הנחיתה עליו נחתת שבדקה את אגמי המתאן שעל פניו. נעבור לכדור הארץ, הכוכב היחיד שידוע לנו שיש חיים על פניו. קוטרו בדגם 4.5 סנטימטרים. רואים עליו את האוקיינוסים הכחולים המכסים כ70% משטחו. כעת נעבור למאדים. קוטרו בדגם כ2.5 סנטימטרים. צבעו האדמדם נובע מהקורוזיה שמתחוללת על פניו, אדמתו העשירה בברזל מחלידה. הקורוזיה מעידה על חמצן באטמוספירה. הדגשנו בו גם את כיפות הקרח אשר ברגעים אלה נחקרות על ידי הרובוט של נאסא קיוריוסיטי. אחרון חביב, בחרנו בשביט על שם היילי המופיע פעם ב76 שנה בשמי כדור הארץ. בקנה המידה הנוכחי הוא היה אמור להיות מיוצג בגודל של גרגר חול, לכן נאלצנו להגדיל אותו פי כמה מאות.